מה שאנחנו נעשה עכשיו זה אנחנו נאגור את השלטים לפי קבוצות. קבוצה מספר אחת תלחץ על השלט, על האות A, קבוצה 2 תלחץ על B, 3 על C, 4 D, 5 E. ללחוץ פעם אחת, אתם אמורים לראות תנורה אדומה דולקת. לפני שאנחנו מתחילים, רק שימו לב, במידה ותהנו מהערב, אנחנו נשמח שאתם תהיו השגרירים של מערכת כיוונים אל עצמי. אני בעיקרון עובד בשיתוף עמותת אל-עמי, אנחנו עושים המון המון דברים טובים ביחד. המפגש עם נושאים ערכיים יכול לפעמים להיות ממש משעמם, אך בכיוונים אל עצמי מתייחסים אל הנושאים האלה אחרי. כזה דבר, אנחנו מציגים שאלה, תשובה A, תשובה B, תשובה C, רק כאשר הטיימר 12 שניות יתחיל לרוץ, זה הזמן שלכם ללחוץ על, ללחוץ על התשובה הנכונה לדעתכם. במהלך החידון, כל שאלה יוקרנו על המסך שלושת השולפים המהירים, יש לכל אחד מספר, שזה בעצם אומר מי ענה הכי מהר ונכון, ובמהלך המשחק תמיד תראו את החמישייה המובילה שמתקדמת במשחק. אין נפסלים, תמיד אנחנו משתתפים מההתחלה ועד הסוף. אוקיי, שיהיה בהצלחה, אלי, בבקשה. אמי סבתא עדה הלכה לבקר את אמא בבית החולים לאחר שילדה את אורי. עם אבא, עם מירי, עם צירי. מדהימה, ללחוץ, ללחוץ. יפה. התשובה הנכונה היא... עכשיו, רגע, הסבר. ברכה. איך אימא למדה לתפור? A בחוג תפירה, B מחברה שלמדה בחוג תפירה, C למדה במגמת תפירה בתיכון. איזה שינוי ביקשו ההורים מהקבלן של הדירה ברחוב הראובני כשקנו את הדירה לעשות בבנייה, בדירה שלהם? A, לשים את פעמון הכניסה במרפסת. B, לעשות מרפסת סוכה. C, להוסיף חדר שירותים. 157? יפה, עמי, ויש לו 201? איף, שיחקתם אותה. יפה. מצב הנקודות עד עכשיו. כפי שאתם רואים, מי שמוביל זה קבוצה מספר 6. רחוק, אבל יפה. יפה, קבוצה מספר 3, 200 נקודות. ו-2, 167, קבוצה 1, 146. וקבוצה 50, 110 נקודות, קבוצה 4, 96 נקודות. רבותיי, הכל עוד פתוח. זו התשובה הנכונה. כן, איך חולקים דבר כזה? בוא נראה את התוצאות. יפה, בוא נראה, קבוצה מספר 6, משהו טוב קורה שם. כן. אז ההסבר הוא שלמשפחת הורוביץ הייתה טלוויזיה, ולנו היה טלפון. מהראשונים בשכונה שהיה להם טלפון. אז כל פעם שמישהו היה צריך טלפון זה היה אצלנו, וכשרצינו לראות טלוויזיה זה היה אצלנו. אבא ואמא היו חברים ונפרדו. באילו נסיבות חזרו להיות זוג? היי, הרג צביעות ההורה להם לחזור להתחתן. בי, בחתונה של אריה וציאל הורוביץ. צי, בהפגנה נגד השילומים בגרמניה. קדימה, לענות, לענות, פתאום מספר 2, קורה. אפשר לנקש, רבותיי, אפשר גם לנקש.
תשובה נכונה? בי. מה לא יהיה בארוחה של אימא? זיתים, פטריות, סבא יש וחצילים. בי, מרק עוף, אפיונה וקישואים. סי, יפית תפיש, רמת וקובש. תשובה נכונה? את רחת רגע פה, אני שיוצא בעדור. את רחת רגע פה, אני שיוצא בעדור. מן הלומות יגבר, יגבר היום. בשישות האחרים, חלקי מחלה. ובדור במקום בפרק של היום. יום אנחנו לא נפסיק לשיר. לא נפסיק לשיר יפה, יפה, זה שאלה מכשילה. אז זה את המובילים, רבותיי. זו הייתה השאלה האחרונה, לא אמרתי לכם לפני כן. 187 עם 16 נקודות, 292 גם, 80, 230, 12, 270, 248 עם 17 נקודות. שלושת השולפים המהירים לאורך הדורות. מקום ראשון, מקום שלישי, 161. מי זה 161? חנה, כפיים, רבותיי, כפיים. מקום שני,